האיחוד, המדינות השכנות שמסתכלות על זה, צרפת שאמרה שהיא לא תכיר במדינה הזאת בכלל. בעצם המאבק הזה בין הקטלונים לבין מדריד, צריך לראות אותו גם בהקשר הבינלאומי. וכאן בעצם מה אנחנו רואים? אנחנו רואים מצד אחד את המדינות האירופיות והאיחוד האירופי שמתנגדים לעצמאות של קטלוניה. למה? משום שלכל אחד יש את הצרות הדומות שלהם, אז מחר שזה היה קורסיקנים בצרפת, ראינו כבר את המשאל עם של, כמובן, של הסקוטים בבריטניה, ואולי גם זה יהיה בוואריה בגרמניה. זאת אומרת, אף אחד לא רוצה את הצרות אצלו בבית, אז אומרים לקטלונים, תישארו בפנים, תסתדרו, תגיעו לאיזשהו מודל של פדרליות עם יותר מיסים, אבל אל תעשו עצמאות. מי כן תומך בזה? ולדימיר פוטין. רק צריך להסתכל על ערוץ התעמולה שלו, Russia Today. ודאי, זאת אומרת, פוטין הוא הטראבל מייקר הכי גדול באירופה, כי הוא תמיד טוען שהאירופאים הם אלו שעושים לו בלגן בבית, אז הוא רוצה לעשות אותו דבר באירופה, הוא תאמר בברקסיט דרך אגב, אז הוא רוצה שהקטלונים, ואם מסתכלים על, כפי שאמרתי, על ערוץ התעמולה שלו, Russia Today, הם כל הזמן משדרים את התמונות האלו, אומרים, תראו מה זה אירופה, תראו מה זה דמוקרטיה וכו' וכו'. הוא תומך בזה. לסיום, הנבואה אומנם ניתנה לשוטים, אבל ההימורים לפרשנים, מה ההימור שלך קודם, מה הולך להגיד היום, פוג'ימה? אני חושב שהם יגיעו לפשרה, משום שיש יותר מדי התנגדות, קודם כל של המלך, לא של הנשיא, יש את המלך ואת ראש הממשלה של ספרד, שממש מתנגדים, של האיחוד האירופאי, ולכן אני חושב שאם רחוי, אבל הבעיה שרחוי, ראש הממשלת ספרד, הוא בממשלת מיעוט, אז הוא גם צריך להתפשר, אסור לו ללכת לראש בראש. אז אם באמת יהיה עמדה מאוד ברורה של האיחוד האירופאי, שחבר'ה, תשבו ביחד, תעשו כמו ברשות הפלסטינית, תעשו איזשהו הודנה, כן, בין הפתח לבין החמאס, ואולי הם יגיעו לזה. תשמע הרבה.